איקום ניישן 2019, איזה כיף שבאתם. מילה קטנה ממני לפני, על אמזון שמעתם? בטח ידברו פה המון על אמזון. אז כתבתי לאמזון משהו קטן אישי ממני, נראה איך תתחברו אליו. בואי אמזון, בואי. את הרבה מעבר לאיקומרס, התרבות, הצגנון חיים, את אקו, הדוט, את אלקסה, את קינדל ופייר, ואפילו אמזון טיווי. את אמזון גו ואמזון פורסטארס ובוקס, ולוקר, ואמזונאי, ובאוטו, ובדלת של הבית, ופריים, ופריים נאו, את FBA, את הול ניו בול גיים של שירות ושל הוגנות. בואי אמזון, בואי. את מייצגת תפיסת עולם של חיים טובים יותר, נוחים יותר, אופטימיים יותר. תשאלו, כל הטוב הזה מתאים לנו, הישראלים? רק לא לצאת פריירים? מה, אנחנו נלך כצון ללא הארי? או כמו אותה שחקנית לתוך אגרופו התוקף המלטף המתנפנף של קינג קונג על גג האמפייר סטייט אוף מיינד? אולי בעצם נעשה כמו שי ג'ינג פינג בסין ונראה לאמזון בנימוס את הדלת החוצה. אנחנו לא יודעים. אבל בואי אמזון, בואי. לא ייקח זמן רב עד שנדע אם ישראל תהפוך לסוויט 16 שלך, המדינה ה-16, או ל-16 טון, משקולת מטאפורית על קרסולך. הם יתממשו כותרות הגוואלד, ואלפי עובדים הושלחו לרחובות או הביתה, או שדווקא את תהיי העמוד שלפני המחנה הקמעונאי ותובילי אותנו לצמיחה ולתקופת סגסוג אותה מזמן לא ידע עולם הריטייל הישראלי, ומגיע לנו. בזכות אותה קמעונאות דיגיטלית חדשה, בסטנדרטים אחרים וחדשים, שאי אפשר שלא להתאהב בהם. אני בטוח שהתשובה ברורה, כמעט 2,000 איש שנמצאים כאן היום, מבטאים אותה בצורה הכי טובה. אתם, אנחנו, כולנו, איקום ניישן 2019, הולכים, מה זה הולכים? רצים אל עתיד מלא אופטימיות. במהלך הוידה היום, תראו את זה. ומי שעדיין לא התחבר לאיקום ניישן, היי, אף פעם לא מאוחר, אתם מוזמנים להצטרף אלינו. אז בואי אמזון, בואי, נחבק אותך ונצליח ביחד איתך.